אני אודליה סויסה. אתכם, אם לא כולכם מכירים אותי, מאיפה? מאח הגדול, קל. חוץ מזה שהגעתי לגמר, שזה המון בזכותכם, אני גם אימא לארבעה ילדים. אני נמצאת המון זמן במטבח. המוטו שלי הוא בישול ביתי פשוט וטעים. אז תבואו ותשמרו את זה פשוט, כן? אין את צרימון, גם פרחה גפני. היידה! אני הולכת להכין שניצל, ממולה בפירה ונקניקיה. מה טעימה? אמא, בואו, זה החזה אוף, שזה השניצל, הנקניקיית הסאדו שלי, את התבלינים שאני לא מוותרת עליהם, יש לנו פירורי לחם, את הביצה, וכמובן הפירה שכבר מתבשל לו פה על הגז. אז בואו נתחיל, חבל על הזמן. לוקחת את החזה אוף. את השקית אני משתמשת בה כדי לדפוק את השניצל שלי קצת. כדי שהוא יהיה דק ושהוא יתבשל טוב בתיגון, כי אם הוא יהיה עבה, חבל, הבפנים של השניצל הוא יהיה לא מבושל. בינתיים אני מתגנת את הנקניקיית הסאדו שלי, שהיא ללא חומרים משמרים והיא מתאימה לילדים. לוקחת את הפירה שלי, איך אפשר לראות אם פירה מבושל? נותנים דקירות קטנות בתפוח אדמה. השארתי קצת מים, אני שמה פלפל לבן, מלח. איזה פירה, יאללה. אני שמה שמן, כוסברה יבשה קצוצה. סוחטת לתוך הפירה, כן, כן, אתם רואים נכון ושומעים נכון, לימון. אנשים, כשאני מארחת ואז אני מכינה פירה, אז טועמים את הלימון. אז אומרים לי, מה קשור שמת לימון? לימון מוסיף המון, ואיך זה עלה לי? אני אוהבת לנסות דברים, אני אוהבת להוסיף, באמת. אני לוקחת מהפירה ומתחילה למרוח שכבה דקה. לוקחת את הנקניקייה החמודה שלי, שמריחה טוב ונראה טוב, ומניחה אותה פה, ממש בהתחלה. אני נעזרת עם הנייר אפייה ומתחילה לגלגל. תסתכלו שלא נשאר לכם פה חתיכת בשר, כי אם יישאר לכם בשר ואתם תמשיכו לגלגל, יהיה לכם שכבה עבה וזה לא יתבשל לכם בתיגון, אז חבל. עכשיו, ברגע שסיימתי סיבוב שלם, אני חותכת. אנחנו קונים פירורי לחם שהם רגילים. אין בהם טיבול, אין בהם כלום. אני אוהבת לשדרג אותו בבית. מה אני עושה? פפריקה מעושנת, אני שמה פלפל שחור גרוס, תבלין לפרגיות, צעד תבלינה לאש, פלפל לבן, כוסברה, יבשה קצוצה לקישוט, ואני מערבבת הכל. שמה סוכר במקום מלח, כי אתה מסטולתה. היא מערבבת, כמה מערבבת, איך היא מערבבת. עוטפת אותו בביצה, איזה חתיך הוא. שמתי שמן, אם אין שמן במטבח, אם לא מחסלים לפחות בקבוק, אני מעכשיו אומרת לכם, האוכל לא טעים, אל תטעמו. כשאתם הולכים להתארח ואתם תסתכלו קודם כל לבקבוקי שמן כמה יש בפח. לפי זה תדעו האם האוכל טעים או לא טעים. ננקה קצת. אני את האמת מפחדת מחיידקים, אז אני משתמשת במטלית אנטי-בקטריאלית. ולמחבת. בינתיים אני מכינה את הסלט הירוק. זה סלט שלא בהכרח ילדים אולי יאהבו. אז תעשו להם אתם איזה סלט שאתם רוצים. מה שהם אוהבים. נכון, לא בא לנו מלחמות איתם. אמא, איך, אני לא אוהב, אני לא אוהב. יאללה. תעשו מה שהם אוהבים מלכתחילה ותחסכו לכם את הטרוניות האלה, טרוניות. ואני מוסיפה חמוציות לסלט הירוק. מלח, פלפל לבן, פלפל שחור גרוס. וואו,
וואו, וואו, לריח. טנטננם, נננננננננם, טנננננם. היידה, תראו את הפירה פה, תראו. וואו, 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 לא לתת עכשיו איזה ביס ככה. אבי, המנה שלך מוכנה, אתה בא לאכול איתי? ערוץ האוכל. אנחנו נכין עכשיו, וזו הגרסה שלי לחמאת בוטנים, וזה הסטה התאילנדי. והרוטב הזה בעיקרו מורכב מחמאת בוטנים, קארי, חלב קוקוס, ואני הוספתי לו טחינה. ואת זה אני אלווה עם דלעת הרמונים, שאותה אני אופה בתנור עם סילן. אני מתחיל עם זה שאני חותך אותם לארבע. עכשיו בחיתוך לארבע, קודם כל אני רוצה להגיד לכם, עם דלעת דיר בלק. זה קשה, והסכין יכולה להחליק, ואנחנו יכולים זה. ולכן, תראה מה זה, כמה בזהירות. ברגע שיש לי את החריץ הראשון, אני כבר יודע, אני יכול לחתוך את זה. נו, באמת, כבר, תראה את הגבעול הזה. לא, כי צריך להתחיל עם זה. מורידים קודם את הגבעול. ואז גם אני יכול להניח את זה, מיקי, ולחתוך את זה יותר טוב. מלמעלה, אתה רואה? בטח. אבל, אני אומר לך עוד פעם, יקירי, דיר בלק, הנה הוא, בבקשה. ואז את הרבעים, את החצאים אני חותך לרבעים בצורה כזאת, אתה רואה גם מנת לקבל צירות, ומזה אתה לוקח ומוציא את הגרעינים. פה אני שם אותם, אוקיי? נמשיך עם זה, יקירי. טוב, זה מספיק, אם ירצו, תגיד להם שאין יותר. הם מקבלים עלות הטיבול לפני הכניסה לתנור. נכון. צריך להבריש אותם עם סילן, שיתנו להם קרמליזציה יפה. וואלה. ואחרי זה טיפונת מלח, ובזה נגמר הסיפור, מה אני צריך? ואני מכניס את זה לתנור. וכל הסוכר פה הוא מהתמרים. עכשיו אני לוקח את זה, ובנדיבות. רבותיי, הדבר הזה צריך לקחת בסביבות 45 דקות, זה הקטע. זה פרי מאוד קשה, אבל מה הוא נהיה אחרי זה? מלח? אתה לא מאמין. טיפה מלח? מלח. סע. הלאה. הדבר הבא שאני עושה, אחרי שנרגעתי מזה, אני אחתוך את העוף, ואתה תכין את המרינדה, בסדר? בכיף. עכשיו, תשמע טוב, קח משקל, ואתה שם ככה. 10 גרם סוכר, 3 גרם מלח. כן. מה עוד? עכשיו תחכה רגע ותסתכל עליי. אני צריך לחתוך את העוף. אני רוצה לקבל שניצלים דקים, כן? בגודל כזה בערך כולם. ואז בשביל זה מה אני עושה? אני לוקח חזה עוף, ואני חותך אותו בצורה כזאת, אתה רואה? אני עושה לו פה מעוין קטן. כן? ואז אני חותך אותו לפרוסות דקות. אם אני שם את היד על החזה, אני מרגיש בדיוק איפה הסכין נמצאת. כמו שחותכים את העוגות הספורט. בדיוק. עכשיו תמשיך עם הרוטב בינתיים, בזמן שאני אחתוך עוד כמה חתיכות. עכשיו קארי תאילנדי. וקארי תאילנדי זה בעיה. למה? כי אנחנו רוצים לפי טעם. אז אני אומר, בוא נתחיל עם 10 גרם, לא יותר. את כל זה אתה תערבב עכשיו. יאללה, תתחיל עם הידיים להרבב את זה. אוקיי. תצפה הכל ותשים את זה בצד, זה הכל. זהו, זהו, מיקי, שים את זה בצד, גמרנו. מעולה. תראה, זה יפריש לנו נוזל. עכשיו, זה יכול להיות בין 20 דקות ללילה. אפשר גם להשאיר את זה ליום המחרת. עכשיו אנחנו מכינים את הרוטב, והרוטב נעשה בלחץ, ולרוטב אנחנו צריכים 400 גרם ציר עוף. הדבר הכי נכון זה לקחת את הניקיונות של העוף שיש לנו, לשים אותם עם מים, ג'ינג'ר ושום, להביא לרתיחה, לכבות את האש, אחרי 20 דקות יש לי את הציר שאני צריך. לסנן ו... זה אומר שאם אני הולך לעשות ציר מאבקת מרק, אני שם 0.25 ליטר מים. זאת אומרת, אני רק רוצה ניחוח למים של עוף, אני לא רוצה מרק עוף. יש לי עוף במנה, אני לא צריך גם מרק עוף. זה לא עוף במרק עוף. ולכן אני לוקח ציר שהוא מאוד דליל, אתה רואה את הצבע שלו? כן, כן. ואני שם 400 גרם. 100 גרם חמאת בוטנים. והנה חמאת הבוטנים שלי נכנסת למטבון. ב-100 גרם האלה גם תשים 50 גרם טחינה אחרי זה. אוקיי. שזה גם כן כבר בתוך העסק. כמובן שאני משתמש בטחינה טובה ללא תוספת מלח. ואחרי זה אני שם 60 גרם סוכר. הנה המתוק שלך. מתוקי, הנה המתוק שלך. ו... חצי כפית מלח, שזה בערך 3 גרם. ביון, היית קשוח איתי. למה? גם אבינו. למה? רגע, סליחה, סליחה. גם אבינו. דודיטו? לא. אתה עושה, אתה כל הזמן מדבר איתי על דיוקים? מסכים איתך. אבי, אין פה אפס.
אתה הפכת כבר להיות יותר קונדיטור מקונדיטור. יפה. כך קרמי. אוקיי? יש. אכלת אותו? יפה. עכשיו קח קצת מרק. כן. שים אותו פה, ותתחיל לדלל את זה. ירדע. וזהירות. זהו, זה הולך לתוך הציר. לתוך הציר, יאללה, ולעובב את זה. בוא נדליק את ה... ולהדליק את זה לא על אש גבוהה מדי. אוקיי. בנוסף לזה אני צריך לקצוף בוטנים. זו התוספת שלי. לוקח בוטנים שלמים. יאללה, אני מכניס את כל התערובת. נכון. ומתחיל לערבב את זה. בתוך סיר שאני משתמש עם דפנות ותחתית אבים במיוחד. נכון. כשאתה שם מכסה מאותו חומר, והמכסה מתחמם כמו התחתית. אני מחמם במהירות. יש לי פה טכניקה, אני רוצה להראות לך אותה, הוא לוחץ על בוסטר, ורואה את האות בי. בי זה בוסטר. יופי. זה בכמה שניות מגיע לחומר. לא צוחק עליך בכלל. זה הזוי. יש לי כזה בבית בדיוק. תן לו לרתוח רגע, ועכשיו נראה מה קורה עם זה. כמה זמן? לקחת זמן? תראה מה זה, רתיחה. מה זה? לא. תסתכל, תראה איזה קטע. מה זה רותח? אבל לבה. ועכשיו אני מוסיף פנימה. 200 גרם חלב קורוז. הנה הרוטף שלנו. בבקשה. תראה איזה צבע יפה הוא קיבל מחלב הקוקוס. עכשיו אתה צריך לטעום ולראות אם יש לו מספיק קארי, כי אם לא אני אוסיף פנימה. כל הקטע בקארי זה דבר ראשון, בודקים אותו כשבולעים. זה דבר ראשון. דבר שני, אפשר להגיש לשולחן קארי מדולר עם קצת מים, ומי שרוצה שיוסיף. זה כן. זה הכי טוב. כמה שהוא רוצה. זה הכי טוב. עכשיו תטעם מותק. תן לי פה רתיחה. עכשיו הוא ישנו, נכון? יפה. לגמרי. רגע, תסתכל עליי עכשיו. אני מוסיף פנימה את הבוטנים, הם ייתנו לי את הקראנץ' בפנים. כן. עכשיו תן לי, אני עושה את זה, ואתה הלך לתתחיל להכין את הזה. פלפל לבן. קערה שנייה, שתי ביצים מתובלות. אחת חיים אני אוכל את הקליפה, זה סידן. לא, לא לאכול. זה סידן, זה טוב. אפשר להוסיף מעט שמן סומסום לרוטף, אבל זה ממש לא, לדעתי זה לא נחוץ אפילו. לעומת זאת, מאוד נחוץ שיהיה לי בצל ירוק. הביצים מוכנות יפה. רגע. תורי לחם, בבקשה. הנה. היידה. אור דה תחועה. פרוסות אלכסון של הבצל, של הגרניטורה. הדבר הבא, אני שם פה את המחבת, כי אנחנו מתחילים לתגן את השניצלים. יופי. תראה, רואה את הנוזל שהם הפריחו? זה הכל. אתה רואה? באיזי. אני מסדר אותם ככה יפה. אחד. רואה אותם כמה הם פריחים. שלושה במנה זה נראה לי מאוד יפה. מכובד. עכשיו לוקחים כף, ואני מניח את זה בצורה כזאת. אתה יודע, לא על זה, כדי לא לדפוק את הפריחות. כן. ועל זה קצת בצל ירוק. מיקי, תבדוק מה עם הדלת. בכיף. מדהים, בואי נע. נראה לי שזה מוכן. חבל על הזמן. איזה יופי. איזה יופי. אחד. שתיים. שלוש. כן. שלוש. אקו. בבקשה, מוכן. סירות דלת ארמונים עם שניצל. ערוץ האוכל. היכנסו לאתר goodies.tv. תפעיל אותי. עכשיו קח את זה, שים את זה במקרר. יופי.
רצועות דקות. זה בעצם מאוד דומה למה שעשיתי מקודם. אתה זוכר? כן. זאת אומרת, הורדתי לו את הקרבולת ואת הזנב. זה טעם, זה ניחוחות הכל. ואני מוסיף צירוף. אפשרות נוספת זה לשים מים כמובן. אני שם את זה עד חצי הגובה. אתה רואה? עד חצי גובה תפוחי אדמה. עכשיו מה אני עושה? אני מכסה את זה, והחלק הפנימי נהיה רך. רך. החלק העליון פריך, וכשנגמרים המים, השמן מטגן את החלק התחתון. ואז קיבלתי פריחות בשני הצדדים. אתה רואה, רותח? שם את זה, יורד לטמפרטורה נוחה. אנחנו נעביר את זה לפה. כן. נסיים את הרוטף פה, ואז נתגן את הדג פה. אוקיי. ונאכל אותו שם. אז אפשר כבר להעביר? לא, נאכל אותו שם בעצם, במרפסת. אפשר כבר להעביר? בטח, זו שאלה. יום אחד אמרתי, מה יקרה אם אני אעשה מרק עוף, ציר, ואני לא אשים בצל? שמתי, לא שמתי בצל, הבנתי בדיוק מה קרה. מה קרה? יש דברים שהם בהיעדרותם, הם מורגשים יותר מאשר בנוכחותם. המסקרפונה פה בעצם באה במקום שני דברים, שלושה דברים אחרים שהיו יכולים לבוא. חמאה, שמנת מתוקה, או קרם פרש. קרם פרש. ושלושתם. והיא לכן עושה את העבודה הזאת בעצם. היא מעבה את הרוטף, מעשירה אותו, ונותנת קצוות רכים יותר לדברים המחוספסים, כמו החרדל למשל. מסקרפונה, אתה יכול להכין 60 גרם בינתיים, ואני צריך לקצוץ קצת שמיר. תראה את זה, אתה רואה את זה? עכשיו תוריד את האש, תוריד עכשיו ל-4. ל-4. יפה. אתה רואה איך הוא רך וזה? זה הקטע. כמו חוטים. כן? עכשיו תוסיף. הכל? הכל? נו, מה בטח שהכל? מה, אנחנו פה בקייטנה? יאללה. יפה. יופי. עכשיו צריך להרבב את זה טוב. תביא את המסקרפונה. כמו עם חמאה, אתה יודע. שמים בפנים וממיסים את זה פנימה. אתה יודע, שמסקרפונה 40% שומן, חמאה 82% שומן. נכון. יש לנו פה חגיגה, גם האוטר. יפה, אנחנו יכולים להשאיר את זה פתוח פה. כן. והדבר האחרון. שמיר. זהו. לא צריך יותר שום דבר. יפה, שמיר עשה את הקטע. תן לי מחבת גדולה. טוב, זה גמר את העבודה שלו, אני שם אותו בצד. אוקיי, אנחנו מתגנים חמאה ושמן. אתה זוכר? תביא שמן? חמאה, אני אביא שמן. יופי. חמאה עליך, שמן עליי. סע, אל תתקמצן. אוקיי. יפה. קדימה, תפוס את הדג. קמח. קמח קודם, יפה, אבל וגם בחריצים. אתה רואה, אתה שם את זה וטובל בפנים בחריץ. כן. עכשיו, יש חוק שהוכח כנכון. דג ב-180 מעלות, צריך 4 דקות לסנטימטר עובי. אני מניח את זה עם האור כלפי מטה. אחד. זהו, יקירי? כן. עם האור כלפי מטה. יופי.
בבקשה. תראו את הפריחות איזה יפה. הוא יצא חתיך. הוא יצא פריך. תראה, תראה איזה דבר. מדהים. מוכן, אנחנו מוכנים לצלחות. דבר ראשון, ניקח את הפוחי אדמה. נשים שם, פה. שם שוס. להסתכל. בבקשה, שני צדדים, רואה? אחד, שניים, שלושה. איזוגי? שום. אני שם את הדג עם האור כלפי מעלה, בצורה כזאת, אתה רואה? ו... הוא מדהים. נוסיף פה, הוא פשוט מדהים. ענף של שמיר. אקו! בבקשה, יקירי. ערוץ האוכל. היכנסו לאתר goodist.tv. אני הולכת להכין מנה עיקרית וינאית, שזה שניצל וינאי, והתוספת תהיה יטריות רחבות עם כרוב ירוק, שזה תבשיל חם, והסלט הקר לידו יהיה מלפפונים בחומץ. אני מדליקה את האש, אני מכניסה שמן לסיר, מחכה שהוא יתחמם, ובינתיים אני חותכת את הכרוב. בזמן שהשמן מתחמם, אני מכניסה אליו את הבצל, שישחים. מחכה מעט שהוא משחים, ואז אני מכניסה את הסוכר ומערבבת. ועכשיו מוסיפים את הכרוב. ונותנים לו להתבשל מעט, מכסים את הסיר, מחכים בערך 20 דקות עד שהוא מתבשל. המנה הזאת היא בעצם מאוד מאפיינת את המטבח הוינאי. יש בו כרוב, יש הרבה פתיתים, שבדרך כלל את הפתיתים מכינים בבית לבד. פה אנחנו קיצרנו דרך ואני בישלתי את הפתיתים במים חמים קודם. אני אוסיף את הקימל לכרוב, וגם מלח צריך להוסיף. סבתא שלי הייתה מכינה את המנה הזאת, וגם אמא שלי, שהיא לא הייתה וינאית, היא הייתה מכינה גם. וזה תוספת, אבל היא יכולה לבוא גם כארוחה שלמה. בזמן שזה מתבשל, אז אני יכולה ללכת להכין את הסלט מלפפונים בחומץ. אלה מלפפונים שהשריתי אותם, שמתי עליהם מלח, ונתתי להם להוציא את כל הנוזלים, כדי שהם יהיו קריספים. אחרי זה ניגבתי אותם, ואני מכניסה אותם לקערה. מוסיפים מעט מלח, חומץ, את השמן מעט, ואת השמיר. זה סלט שמרענן, הוא קל, מאוד קל להכין אותו, הוא ביתי, והוא תוספת נורא טובה לשניצל או לכל בשר אחר. עכשיו אני אשים את זה בקערה שיש מסבתא שלי, שבגרמנית זה נקרא אוממה, סבתא זה אוממה. סבתא שלי וסבא שלי הגיעו לארץ יחד עם אבא שלי בעלייה החמישית, שזה ב-1937-8 הגיעו לארץ לתל אביב, וסבא שלי, למרות שהיה לו בית דפוס, היה משפחה בית דפוס באוסטריה, בווינה, פה לא היה מה לעשות עם זה, והוא הלך לעבוד בצבא הבריטי בתור טבח בדרום הארץ. אחרי זה הוא פתח מסעדה בקום המדינה בתל השומר, וכולם הכירו אותו, את גוסטב, זה משהו שאחר כך אנשים גדלו עליו. זהו, זה המנה פשוטה, מאוד וינאית, מאוד ביתית ומאוד מרעננת. אני חוזרת לסיר של הכרוב, שהתבשל כבר עם הקימל, יש פה ריח נהדר של קימל, ואני מוסיפה לו את היטריות שבישלתי. את היטריות מכינים כמו שרשום על השקית, כמו פסטה רגילה. מוציאים אותה, מסננים אותה מהמים, שופכים אותה ישר לכרוב שלנו, מערבבים מעט,
נותנים לזה עוד כמה דקות, 2-3 דקות. את המנה הזאת אנחנו נגיש לצד השניצל, שאותו מיד אני עומדת להכין. הגענו למנה חשובה במטבח הוינאי, שזה שניצל וינאי, שהמקור שלו, יש אומרים שזה מהמטבח האיטלקי. בדרך כלל מכינים את השניצל מעגל, מהחלק שנקרא שייטל. מבקשים מהקצב שידפוק את השניצל, את הנתח בשר דק דק. וזהו, אני פה, יש לי פה את הנתח, הוא צריך להיות נראה ככה. הסדר הנכון של הטיבול הוא קמח, ואחר כך ביצה, ובסוף את הפירורי לחם. נערבל את הביצים. נוציא את הנתח בשר שהוא מאוד מאוד דק, ונקמח אותו. כל הבשר צריך להיות מקומח היטב, וננער את העודפים. טובלים אותו בביצה. גם שוב, כל הנתח צריך להיות טבול בביצה. עכשיו, השמן צריך להיות בגובה של אצבע אפילו יותר. צריך להיות שמן יחסית עמוק, וככה הבשר לא סופג את השומן. ועכשיו נעביר אותו לפירורי הלחם. גם שכבה דקה, אבל שהכל יהיה מכוסה. סבא שלי, גוסטב, היה מכין את זה במסעדה שלו, את השניצל הוינאי, שהיה תופס את כל הצלחת, והוא היה גם, אם מישהו לא הצליח לגמור את המנה, אז הוא תמיד היה חושב, אומר, מה, לא טעים? והיה נעלב. אבל זה בגלל שפשוט המנה הייתה מאוד גדולה, וקשה לגמור שניצלים כאלה. השמן כבר חם, אפשר להכניס את השניצל. כמו שאתם רואים, השמן מכסה אותו. נותנים לו להתאגן עד שהוא זהוב. כמו שהשניצל, המקור שלו הוא מאיטליה, ככה אומרים, למטבח הזה יש הרבה השפעות שהוא הושפע והוא משפיע על הסביבה שלו. כמו צ'כיה, הונגריה, כי זו הייתה אימפריה אוסט-הונגרית. הרבה מהמאכלים יש להם אותו, זה אותו אוכל, אבל עם שמות אחרים. למשל הגולש, שזה מזוהה עם המטבח ההונגרי, ובעצם להונגריה יש סוג אחד של גולש, ולמטבח הוינאי יש 40 סוגי גולש. אז אנחנו לא תמיד יודעים מאיפה ההשפעה. עוד משהו שמאוד מזוהה עם המטבח הזה זה סופגניות, חושבים שזה משהו ישראלי ויהודי. זה בעצם לא, זה מאכל שנקרא פאשינג קרפן ואוכלים אותו כל השנה באוסטריה. וחלה, זה מאכל מאוד גם וינאי, הוא נקרא שטריצל. גם את כל המתכונים האלה יש אצלי בספר, שרואים שהשניצל מתחיל להזהיב בצד התחתון. הופכים אותו בזהירות. ונותנים לו להתאגן עוד כמה דקות. הרעיון להתחיל לאסוף את המתכונים לתוך ספר הגיע כי ראיתי שסבתא שלי לא איתנו כבר, ואז התחלתי לתרגם את המתכונים שלה מהספרים והמחברות שלה, וארגנתי את זה לסלטים, יש מרקים, יש בשר, יש לחמים, יש המון מתכונים מאוד מאוד טעימים ששווה היה שישמרו לעד. אני חושבת שהשניצל מוכן. נעביר אותו לצלחת הגשה, שזה צלחת גם שנשארה מהסבתא שלי. נוסיף לו את הלימונים בצד. נוסיף לו את התוספת שהכנתי מראש, את האטריות עם הכרוב. יש לנו פה שילוב של שניצל שהוא חם, שיצא עכשיו מהמחבת, את התוספת עם האטריות והכרוב,
וסלט מרענן של המלפפונים, שהוא גם קר, אז השילוב הזה מאוד מאוד מיוחד, והוא אופייני למטבח הזה. בבית חולים על שניצלים, אני גם אוהבת שניצלים נורא, זה לא רק הילדים. ואני רוצה להראות לכם את הטריק שלי איך להכין שניצל עם מינימום של כלים. אז אני לוקחת שקית כזאת שהיא גם עבה וגם יש לה סגירה כפולה. למה זה חשוב? כי לשקית הזאת אני בעצם הולכת להכניס את כל המשרה של השניצלים, כל מה שנותן לו טעם, וגם את הביצים שהן מדביקות בעצם את הפירורי לחם לעוף. תכף תראו איך זה חוסך כלים וזה עושה את החיים הרבה יותר קלים. אז אני מכניסה חרדל, קצת סירופ מייפל, אפשר גם דבש מי שאוהב או אפילו קצת סילן, שום קטוש או קצוץ, מה שנוח לכם, קצת עלי תימין, מלח ופלפל שחור, ואני שוברת פנימה גם שתי ביצים. ככה קצת נותנת ערבוב. דבר אחרון שאני מכניסה פנימה זה קצת גם קליפה של לימון, מי שאוהב זה נותן טעם פרשי כזה לימוני נהדר, אז ממש אני מגרדת קצת פנימה. וגם קצת מיץ מלימון, זה גם נותן טעם חמצמץ מעולה, וגם הלימון קצת מרכך את העוף, זה עושה שניצל יותר עסיסי. זה טריק שתדעו, טריק מעולה לעוף תמיד, גם לעוף בתנור. ולתוך התערובת המטובלת הזאת, אני מכניסה חזה עוף שחתכתי למין אצבעות. אנחנו נעשה שניצלונים. אני פשוט מכניסה את זה ככה לתוך השקית. ובגלל זה חשוב לי להשתמש בשקית שהיא עם סגירה כפולה, כדי שהתערובת הזאת לא תברח לי החוצה. לא תטפטף, לא תלכלך, הרי כל הרעיון פה זה למנוע את הברדק של הכלים והלכלוך. ואני ככה ממש ממשמשת את זה שזה יצפה לי טוב טוב את העוף. אפשר דרך אגב את השלב הזה לעשות גם נגיד כמה שעות קודם או אפילו בבוקר, להכניס את זה ככה עם השקית למקרר, ועד את הציפוי והטיגון לעשות רק בערב או בצהריים מתי שרוצים לאכול. אז את זה אני מניחה רגע בצד. ובינתיים אני מכינה גם את התערובת ציפוי שלי. אני לוקחת שקית קצת יותר גדולה ומכניסה אליה פירורי לחם, סום סום, גם פה קצת עלי תימין שנותנים איזה ניקוד כיפי כזה ירוק בתוך התערובת וטעם משגע, מלח וגם את זה אני ככה מערבבת טוב טוב. עכשיו זה עד כדי כך פשוט. אני מוציאה את האצבעות חזה עוף האלה משקית אחת ישר לשקית השנייה. אני סוגרת את השקית ושוב זהו, עכשיו השמן חם, זה נשאר רק לטגן את השניצלונים האלה. אז אני מכינה את המנה הזאת די הרבה בבית, כי כמו שאמרתי יש לה ביקוש, ואני מבחינתי מנות שאפשר לחסוך בהן בכלים ולשמור על הניקיון, כי בוא נגיד שני ילדים בבית זה מספיק בלגן, זה מבחינתי מנה מנצחת, אם אפשר ככה לעשות אותה. תראו, אין כלים ואין ברדק, רק מחבת אחת. 2-3 דקות מכל צד, אתם תראו שהפירורים נהיים ככה קריספים וקצת זבובים כאלה, וזה מוכן.
זהו, בחמש דקות עבודה ובמינימום כלים יש לנו שניצלונים פריחים, מטובלים, מטריפים, שהילדים שלי ובינינו, גם אני ובעלי, פשוט מתים עליהם. די בטוחה שגם אצלכם ימותו עליהם, אם רק תנסו. קצת נשים פה לימון למי שאוהב. אפשר טיפה לשחות מלמעלה. זהו, אני לא מתאפקת, אני תואמת אחד כבר עכשיו. ערוץ האוכל. ולמתכון השני, אני רוצה להכין לכם עוד ארוחת ערב לילדים קלאסית. אני רואה את זה גם בכל תפריט, בכל מסעדה, לילדים מה מכינים? שניצל ותפוחי אדמה. אז גם אנחנו נכין שניצלונים טבעונים מדהימים. אני באמת מאתגרת כל ילד להגיד שזה לא אוף. זה יוצא מאוד מאוד טעים. אנחנו נשתמש בחלבון סויה מיובש. קונים את זה בכל חנות טבע, יש גם בסופרים, זה קל למצוא את זה. זה לא נכון שסויה זה לא בריא. אני מזמינה את כולכן להיכנס לאתר של משרד הבריאות ולבדוק בעצמכם. זה מיתוס. וחופן מלח גס לתוך סיר של מים רותחים. זה סיר ביציקת אלומיניום, הוא ממש שומר על החום בפנים, מעולה. אני רוצה כאן להוסיף גם תבלין אוף בגריל, גם את זה אתם יכולים למצוא בכל מקום. מה שאנחנו הולכים לעשות זה לתת, להעניק את הטעם הזה, הכל כך אופייני לאוף, לחלבונים שלנו, שברגע שהם יתבשלו במים רותחים, הם יספגו את כל הטעמים וגם חלק מהנוזלים, והם יתנפחו ויהפכו להיות ממש כמו שצלונים. זהו, משאירים את זה על האש איזה חצי שעה, משהו כזה 40 דקות, עד שזה הופך להיות נפוח ורח. ואנחנו ממשיכים עם הקרוקט. אוקיי, קרוקט זה בעצם סוג של קציצה מתפוח אדמה סופר רכה עם גבינה בפנים. מבחוץ יש פירורי לחם וזה קרנצ'י, וזה אחד הזיכרונות מהילדות הכי הכי טעימים שיש לי, כי זה פשוט, לא יודעת, המילוי הוא כל כך רך והבחוץ הוא כל כך קריספי, זה פשוט כיף. איזה פעם אחת שהגיעו אליי חברים עם ילדים בהפתעה, ובאמת שלא היה לי שום דבר מוכן בבית, גיליתי את הסוד המקסים הזה. אני יכולה להשתמש בתפוחי אדמה שהם כבר מבושלים, הם כבר מוכנים לאכילה. אפשר למעוך את זה גם, כן, עם מועך תפוחי אדמה או מה שיש לכם. במעבד מזון פשוט התוצאה יותר טובה, אז אני מכניסה את זה ישר, איך שזה, למעבד מזון. מהמם. זה מוכן, זה חלק, זה בול מה שצריך, ואני מעבירה את זה לתוך קערה. המסה פשוט מושלמת, כן? זה בדיוק מה שצריך כדי לעשות קרוקט. אז קודם כל מלח. יש לי כאן קרישה כבר קצוצה, דק, דק, דק. ואני מוסיפה לזה שני סוגי גבינות טבעוניות, גם מוצרלה טבעונית וגם פרמיג'אנו טבעוני. הפרמיג'אנו הוא קלאסי בקרוקטה באיטליה, והמוצרלה היא בעצם נמתחת עם החום. אז שני הטעמים האלה ושתי הגבינות הטבעוניות האלה באמת מושלמות בשביל הקרוקטה שלנו. אפשר כבר להתחיל להכין את הקרוקט עצמם. אני רוצה להכין כדורים וטיפה למעוף אותם בסוף. זה קטן, כן? אני לא רוצה שזה יהיה גדול מדי, שזה לא יתפרק לי. אגב, לא צריך שום ביצה, שום דבר פה בקרוקט עצמה. פשוט ככה, כדורים קטנים, לחיצה קטנה. אני מניחה את הקרוקטה שלנו בצד, אני רוצה לחכות שהשניצלונים שלנו יהיו מוכנים כדי לטגן את הכל באותה מחוות בבת אחת. לא רוצה לחכות, אז כמובן שאפשר גם להניח אותם על תבנית עם נייר אפייה, להכניס אותם למקרר. אתם יכולים אפילו להקפיא אותם בשלב הזה. אוקיי, יש לי כאן מספיק קרוקטה, אין יכולות לחכות לשניצלונים שלנו שאני מיד מוציאה מהמים.
מעולה. אני בטוחה ששמעתם הרבה פעמים על שניצלוני טופו או שניצל טופו, פשוט שמים טופו בפנים, בלילה, פעורי לחם וישר למחבת. אבל הטופו עצמו אין טעם של עוף. פה אני הענקתי טעם של עוף. זה אמנם תבלין, אבל התבלין הזה הוא מזוהה המון עם הטעם של העוף. עכשיו הוא עשיר בטעמים ואפשר לעשות את הבלילה ולתגן. אני אקח לי שתי קערות, אחת בשביל פירורי הלחם. גם בבתי ספר ולהורים מאוד קשה אחר כך להכין משהו שמתאים לכולם, אז אני תמיד משתמש בפירורי לחם ללא גלוטן, אני יודעת שלפחות עם זה אני מסודרת. וכאן אני רוצה להכין את הבלילה, אז זה בדיוק על אותו עיקרון של החביתה שאנחנו הכנו מקודם, אני משתמשת כאן שוב פעם בקמח חומוס. הפעם אני אוסיף יותר מים כדי שהבלילה תהיה קצת יותר נוזלית. ופשוט עם מזלג אני מערבבת ומוסיפה מים לאט לאט כדי שלא יהיו גושים. אם חשוב לכם לתת לבלילה באמת הרגשה שהשתמשתם בביצה כדי להדביק את פירורי הלחם, אז אתם כן יכולים להוסיף את כאן הנמק, יש לי אותו כאן, אני כן אוסיף אותו. זה פשוט מוסיף את הטעם הזה. אני רוצה להוסיף גם קצת אבקת שום. וזהו, אפשר לעבור כבר לשלב של הטיגון. אנחנו מחממים מחבת עם שמן חמניות. אני כן רוצה שכבה של שמן. את השניצלונים אני רוצה לשחות טיפה בנייר סופג, גם כי זה ממש חם, לפני שאני מכניסה אותם לבלילה, כדי שזה כן יעבוד להדבקת פירורי הלחם. יופי. השניצלונים שלנו מוכנים. אני יכולה לעבור לקרוקטה שלנו. השמן כבר חם, הכל מוכן. אני רק מעבירה שנייה את הקרוקטה בתוך הבלילה. ישר לפירורי הלחם. ואפשר להניח לתוך השמן. סיימנו, יש לנו פה שניצלונים מדהימים וקרוקטה שפשוט בא לי לתת ביס, אבל זה חם בטירוף ואני לא יכולה וחבל. אבל כדאי, כדאי לכם תמיד לאכול את זה כמה שיותר חם. תראו את הגבינה שמתחילה ככה לצאת החוצה. הצלחת מטוגנים שלנו מוכנה, אני בטוחה שכל ילד יעוף וכל ילדה תעוף על השניצלונים ועל הקרוקטה האלה. אני אוהבת לתת סקוויז לימון אחרון על הכל. ומבחינתי, הפעם אני חייבת לקחת ביס. אז בון אפטיטו, גם לכם וגם לי.